יכולים דף סמך, מתחילים בעזרת השם, דף נ"ט עמוד ב', שלוש שורות מלמטה, אמר לי קיסר. מספרת הגמרא, אמר לי קיסר, הקיסר של רומי, לרבי יהושע בן חנניה, באינא די אחזי לאלוקייכו, אני רוצה לראות את בורא עולם, יתברך שמו. אמר לי, לא מצית חזית לי, אתה לא יכול לראות אותו, לא הראה האדם וחי. אמר לי, איברא חזינה לי, אני מכריח אותך שתיתן לי לראות אותו. לא כדאי לך? טוב. אבל הוא כל כך התעקש, אזל עוקמי לעדי יומא. בתקופת תמוז, אמר לו בוא, בוא נעמוד ליד השמש והוא הביא אותו שם בזמן שהשמש הכי יוקדת, בתקופת תמוז. אמר לי, הסתכל בי, תסתכל שנייה על השמש. אמר לי, נו מה קורה לך? לא מצינה, איך אפשר להסתכל על השמש? אמר לי, אתה שומע מה שאתה אומר? יומא, היום, השמש, דחד משמשי דקאי מיקמי דקוצה שבריחו, שהוא רק אחד מהמשמשים שעומדים לפני הקדוש ברוך הוא, אמרת לא מצינא להסתכל לבי. אתה אומר, אני לא יכול לראות, להסתכל על השמש. שכינה לו כל שכן שאתה לא יכול לראות. אמר לי קיסר לרבי יהושע בן חנניה, באינא דה הצבית ליה נא ללא קייחו. אני רוצה לעשות סעודה לקדוש ברוך הוא. אמר לי, לא מצית, אתה לא תצליח, זה לא שייך דבר כזה. אמר לי, אמי, למה? אתה יודע שהוא, מה יסביר לו? מה זה הקדוש ברוך הוא? מה הבן אדם הזה מבין? גוי מגושם? היה רשע, מלך רומי. נפישי חלבתי, אמר לו, החיילים שלו כל כך מרובים, אתה לא יכול לה... לעשות סעודה כל כך גדולה, זה פשוט כמות כל כך מאוד גדולה של אוכל. אמר לי, איברה, בכל זאת אני רוצה. אמר לי, אתה יודע מה בסדר? פוק צווית לגידה דה לך ותתקין סעודה. בנהר, על שפת הנהר שנקרא רוויטה. דרוויחי עלמא, שם יש הרבה מקום, בשביל כל החיי, הפמליה של הקדוש ברוך הוא. טרח שיטא ירחי קייטה, קייטה, קייטה. הוא הלך וטרח שישה חודשי הקיץ. פעם להכין אוכל, זה לא היה להזמין קפואים מהחברה הזאת. ולהזמין אה, אה, לחם מאנג'ל וכל זה. זה היה לעבוד שש חודשים, גם לטרוח איך אפשר לשמר את האוכל והכל, זה היה עבודה מאוד מאוד קשה, וככה שישה חודשים הוא עבד קשה. אחר, אחרי שעברו שישה חודשי הקיץ, אה תזיקה כנשי לימה. הגיעה הרוח, הכניסה את כל האוכל לתוך הים. טוב, הוא לא התייאש, טרח, שיטה יר דה הוא עבד שוב פעם להכין סעודה בששת חודשי החורף. זה קצת יותר מסובך, זה מזג אוויר לא פשוט. עטא מיטרה, טב אי בימה. הגיע המטר, הגשם, שוב פעם הטביע את כל האוכל בתוך הים. אמר לי, מאי היי, אני לא מבין מה זה. אני מכין לו סעודה, למה הוא מטביע את הכל בתוך הים? אמר לי, לא, הוא לא הטביע לך את הכל בים. הוא באמת נתן לחיילים שלו לאכול את האוכל שהכנת. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לי, הניי, הרוח... כנושאי, הוא מטאטא בשביל הקדוש ברוך הוא, זה החיל המנקי העולם, החיל שמנקה את העולם זה הרוח, והמטר זה זלוחאי, זה החיל שאחרי שהרוח נקרא את כל העולם, הרי יש הרבה אבק ועפר, אז הוא מרבץ את העפר שירד חזרה לאדמה, זה המטר. דעתו קמי, הם הגיעו לפניו בשביל לנקות את המקום לכבודו, אז הפמליה הזאת היא כבר סיימה לאכול את הכל, אתה מבין? אז אם אתה רוצה עכשיו להכין עוד אוכל, אז תמשיך עוד להכין ועוד עד שהגיעו כל המשרתים ש... וכולי. אמר לו, טוב, אני כבר מבין שחבל על הזמן. היא לא... הכי לא מצינה. אם יש לו כל כך הרבה צבא גדול, אין סיכוי שנספיק להכין לו כל כך הרבה אוכל. אמרה לי בת קיסר לרבי יהושע בן חנניה, אלוקחון נגר ההוא. נכון הקדוש ברוך הוא שלכם הוא איש מקצוע, יודע לייצר דברים מאוד טובים. מאיפה אני יודעת? נכתיב, הפסוק אומר, המקרה במים עליותיו. הוא עשה תקרה על ידי מים את העליות שלו, את השמיים, על ידי עננים. על ידי נעביד לי חדא מסטוריאטה, תגיד לו שיעשה לי בבקשה פלך אחת. זה היה מין סוג של uh, קרש כזה, שעל זה היו מלפפים את החוטי הפשתן והצמר. אמר לחיי, לחיים טובים ולשלום, בסדר, אני מוכן. בא אירך מעלה, שבאמת הגיעה לפלך. מה קרה לה? והיא נגעה, נהיה לה צרת. מה הקשר? עוטבי בשוקה, הושיבו אותה בשוק דרומי, ויהוו אליה מסטורייתא. הביאו לה באמת כזה פלך. דאבו נהיגי דכל דמנגעה ברומי, יהוו אליה מסטורייתא, ויטיב בשוקה וסתר דוללה. היו נוהגים ברומי, שכל אחד שהיה נהיה מצורע, היו נותנים לו כזה מין... פלך, ומושיבים אותו בשוק, והוא היה מתיר דוללה, הכוונה, פקעיות של חוטים. הוא היה מתיר פקעיות מחוטים, של חוטים מתוך אותו פלך. כי איי, מה באמת המטרה? למה היו מושיבים אותו דווקא עם זה? זה היה סימן כזה, כי איכי דילך זו אינשי. אנשים יראו, תראה את הבן אדם הזה, מצורע, מה הראי שמצורע הוא הרי עם פלך, וככה מתיר חוטים וקשרים. אז, וליבה ירח מהליה, שיבקשו עליו רחמים, שבאמת היא ירד מהצרעת שלו. טוב, באמת ככה היה, שהיא ישבה וקיבלה פלך, באמת היא ביקשה, קיבלה. יום אחד אבא כחליף, עתם. יום אחד רבי יהושע בן חנניה עובר בדיוק באותו מקום. אבא תיאטרא, יטוה וסטרא דוללי בשוק הדרומאי. באמת היא ישבה שם והמשיכה עדיין לסתור את הקשרים מהפלך בשוק של רומי. אמ... נו, אמר לה שפירטא מסתורייתא דאב לחילוקאי. את מרוצה מהפלח שהאלוקים שלי נתן לך? אמרה לי, אמה לילה לוקח, לשקול מדי אהב לי, תגיד לקדוש ברוך הוא שיכול לקחת את זה בחזרה, אני כבר לא צריכה את זה יותר. היא לא רוצה את יותר לא רוצה את הפלח הזה. אמר לה אלוקד עידן, מאב יהיב משקל לא שקיל. הקדוש ברוך הוא שלנו נותן מתנות, הוא לא לוקח אותן בחזרה. מעניין שרש"י פה כותב, שכשהוא נותן דברים טובים, הוא לא לוקח בחזרה. הקדוש ברוך הוא שלנו, רש"י פה כותב לשון יפה, משקל לא שקיל את הטובה משניתנה. אפשר אולי לדייק מדבריו, שאת הצהרת כן היה אפשר להתפלל עליה, שהקדוש ברוך הוא ייקח ממנה, אבל את הפלך השאירו אצלה, אולי. אמר רבי יהודה, איך אפשר לדעת סימן על בהימה שזה שור? הסימן הוא כזה, קרסטן, הקרס שלו רחבה, ופרסטן, הפרסאות שלו גם כן רחבות, הנעליים, סוג נעליים שיש לו ברגל. רב רישי, יש לו ראש גדול, ורב גנובתי, הזנב שלו גם כן ארוך, גדול, וחילופה בחמרה, החמור זה בדיוק הפוך, יש לו קרס קטנה, יש לו פרסאות קטנות, יש לו ראש קטן וזנב קטן. למי נפקא מינם, ככה שור, ככה חמור? חוץ מזה שרואים שגם אחד שיש לו ראש גדול יכול להיות שור, זה עדיין לא אומר שהוא בן אדם ובטח לא צדיק, בכל אופן אבל... מה שבטוח זה שמה באמת הנפקמינה בשבילנו לדעת איזה קרס יש לשור ולחמור. אומרת הגמרא, נפקמינה היא, כשאתה תהיה דיין ויבואו אליך, שואל אותך, הבן אדם בא והוא רצה לקנות שור, והביאו לו שור עם ראש קטן, יכול לחזור בו. מכך או ממכך. דוגמה, כן, חמור. זה ענב קטן וכולי, רוצים להגיד לך, זה חמור? אם אדם בא לקנות חמור והביאו לו משהו שהוא לא תואם את כל הקריטריונים האלה, הוא יכול לחזור בו, להגיד, לא, זה לא חמור רגיל, זה חמור משונה מכל החמורים, או שזה שור לא רגיל, זה שור משונה משאר השברים. ואמר רבי יהודה, שור שהקריב אדם הראשון, אדם הראשון הקריב קורבן. מתי הוא הקריב את הקורבן הזה? אז רש"י פה מציין לגמרא במסכת עבודה זרה. אדם הראשון, אחרי שהוא חטא, אחד מעץ הדת, כל כך מצטער. וכשהגיע הלילה, זה הרי היום הראשון שהוא נברא, הגיע הלילה, פתאום נהיה חושך. אמרו, אני חטאתי, העולם נחרב, תוהו ובוהו, זהו. וככה כל הלילה הוא היה בוכה ומצטער. כשהגיע הבוקר, פתאום נהיה אור בחזרה. אמרו, אז העולם לא נחרב. איזה יופי, הלך להביא קורבן תודה לקדוש ברוך הוא. הוא הביא שור. מה היה השור שהוא הביא? הוא הביא שור שאף אחד בעולם לא הביא מאז. זה היה שור שנברא, זה לא שור שנולד. איך נברא השור? זה היה שהשור שלו היה קרנותיו קודמות לפרסותיו. הוא אמר לו, זה אחר כך. קרן אחת הייתה לא במצחו, היה לה אותו שור קרן אחת במצח, תכף נגיע לעניין שהזכרתי. היה לו רק קרן אחת במצח, שנאמר, דוד המלך, כשהוא התפלל, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך. ותיטב התפילה שלי להשם, יותר משור פר מקרין שהיה לו קרן אחת מפריס, שהוא היה מפריס פרסה כמובן. אז רואים מכאן שהשור של אדם הראשון היה לו קרן אחת. כי דוד המלך מתפלל שהתפילה שלי... תיטב בעיני השם יותר מאשר השור שאדם הראשון הקריב שהיה לו קרן אחת. שואל את הגמרא רגע, מי אמר לך שמקרין הכוונה קרן אחת? מקרין תרתי משמע, זה משמע כל הקרניים שלו. שתיים, אמר רב נחמן, לא כתוב אדם, מקרין עם י' אחרי הרייש, כתוב, אפשר לקרוא את זה מקרן כתיב, בלי י'. וד. ואמר רב יהודה, שור שהקריב אדם הראשון הרי האדם הראשון הקריב את השור שנברא בבריאת העולם. עכשיו, בבריאת העולם הבעלי חיים יצאו מהאדמה. עכשיו, כשהם יצאו, יצא קודם הראש ואחר כך יצא הרגליים. עכשיו, הם יצאו שלמים, תכף אנחנו נראה. לכן, כשהשור יצא, מה, מה יצא הראשון? הקרניים. בדרך כלל, קרניים, אין עדיין לעגל כשהוא נולד. אחר כך נולד... גודלים לו הקרניים כשהוא נהיה גדול. אבל... השור שנברא בבריאת העולם, הוא נברא ככה מושלם. אז יצאו לו הקרניים, כבר היו לו קרניים, וכשהוא יצא, אז הקרניים יצאו ראשונות. אז לכן זה מה שכתוב, שהשור הזה היה קרנות, קרניו קודמות לפרסותיו לפני הפרסות. כי סתם ככה כל עגל, כמו שאמרנו, הפרסות שלו כבר, כבר נשלמות אצלו מיד שהוא נולד. לכן הפרסות קודמות, כי הקרניים צומחים אחר כך. אז הדם הראשון, הקרניים והפרסאות היו מיד, כי הרי הם נולדו, נבראו שלמים בשלמותם, אבל מכיוון שהקרניים יצאו ראשונים, כי הרי יצא דרך הראש, אז הוא קדם, הקרן לפרסאות. שנאמר, ותיטב להשם, מישור פור, מישור פר, מקרין מפריס. עכשיו, מה כתוב קודם? מקרין ברישא ואדר מפריס. רואים שקודם הקרניים יצאו אחר כך הפרסאות. מסייע לילה רבי יהושע בן לוי, זה שאנחנו רואים שה... קרניים יצאו ראשונים, סימן שהוא יצא שלם, השור. זה מציין לרבי יהושע בן לוי, שהוא אמר, אמר רבי יהושע בן לוי, כל מעשה בראשית, גדולים בקומתם נבראו, בדעתם נבראו, הקדוש ברוך הוא בא לשור. אתה רוצה להיברא? כן, אני רוצה. אז ברא אותו, ברא כל אחד בדעתו. בצביונם נבראו, רש"י מביא פירוש שהם בחרו איך הם הולכים להיראות. פירוש אחר, שהם נבראו ביופי. שנאמר, ויכולו השמיים והארץ וכל צבעם, אל תקראי צבעם, אלא צביונם, או מלשון שלמות, שאז זה מסביר רק את הדבר האחרון שאמרנו, שהם נבראו, שהם נבראו פשוט מאוד, איך שהם, בצביונם, הכוונה שהם בחרו, איך הם נבראו ובשלמותם. בנוסף לזה גם יש, לפי איך שהסברנו, שהם נבראו ביופי, אז זה מסביר את כל שלושת הדברים, שהם נבראו באמת אה, מושלמים. שנאמר, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, אל תקרא צבאם אלא צביונם, כפי אמרנו, כן. אומרת הגמרא, דרש רבי חנינא בר פפא, הפסוק אומר, יהי כבוד השם לעולם, ישמח השם, במה השם ישמח? במעשיו שהוא עשה. מה יש לקדוש ברוך הוא ישמח במעשיו? מי אמר את הפסוק הזה? פסוק זה, שר העולם אמרו, המלאך שממונה על העולם, הוא אמר את הפסוק הזה. למה הוא אמר את הפסוק הזה? בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למינו באילנות, הקדוש ברוך הוא אמר שכל האילנות יצמיחו, אבל לפי סדר. כל סוג וסוג שיצמח בנפרד. שלא יהיה בלאגן של כל מיני סוגים של עצים. נשאו דשאים, קל וחומר, בעצמם. שהם ודאי צריכים לצמוח לפי סדר. כי אם רצונו של הקדוש ברוך הוא בערבוביה, שכל הסוגים יהיו מעורבבים יחד, למה אמר למינו באילנות? למה הוא אמר שהאילנות יהיו לפי סדר, כל עץ ועץ בסדר בנפרד? ועוד, קל וחומר, ומה מהאילנות שאין דרכם לצאת בערבוביה. מה עץ שהוא גדול, ויש לו הרבה ענפים, והוא לא גודל בערבוביה? הם מפוזרים, עץ כאן, עץ שם, זה לא הרבה עצים בבלגן אחד גדול בדרך כלל. ובכל זאת, אמר הקדוש ברוך הוא למינו, שכל אחד יהיה סוג בנפר... יהיה ניכר בנפרד. אז אנו, שאנחנו ד דשם הכל מעורבב, בלגן אחד גדול, על אחת כמה וכמה, שאנחנו צריכים לצמוח מסודרים, הסוג הזה של הדשב, הסוג הזה של העשב, ככה בנפרד. מיד כל אחד ואחד יצא למינו, לפי הסדר שלו. שהמלאך שממונה על העולם ראה דבר כזה, שהבריאות כל כך מתאמצות, לרצות את הקדוש ברוך הוא ולנסות לחשוב קל וחומר מה הוא באמת היה רוצה למרות שהוא לא אמר איך אפשר יותר לעשות לו נחת רוח הוא כל כך התפעל מזה ופתח שר העולם ואמר יהי כבוד השם לעולם ישמח השם במעשיו תראה איך הם זהירים וזריזים לעשות את, את רצונך מנסים לחשבן איך אתה תהיה יותר מרוצה באיר אבינה מה קורה אם אדם ערכי ועושה הרכבה של שני דשאים זה על גב זה אם זה כלאיים או לא לרבי חנינא בר פאפה שסובר שהקדוש ברוך הוא לא ציווה על הדשאים שהם יהיו בנפרד, על הדשא. אז אם כן, אם בן אדם עושה הרכבה של שתי סוגי דשאים, האם זה... הוא עובר משום כליים? הרי הקדוש ברוך הוא לא ציווה שהם לא יהיו ביחד, הוא לא אמר למינו. אבל כיוון דלא כתב בו למיניהו, לא מחייב. אז לא חייב משום כליים. עוד דילמה, כיוון די הסכים הקדוש ברוך הוא הידי, הידי או הקדוש ברוך הוא הרי הסכים על ידיהם, שהם יהיו בנפרד כל סוג וסוג, אז, אז אם כן, כמאן דכתיב באו למיניהו דמיה, אולי זה כאילו שכתוב שם למיניהו, ואז הם כן צריכים להיות בנפרד, ואם בן אדם הלך עשה כליים בין שתי, שתי סוגי דשא, אולי הוא כן יהיה חייב. אומרת, אתה גם השאלה הזאת תעמוד. אין עליה תשובה. כיוון שכבר עסקנו בעניין של בריאת העולם, אז אנחנו מביאים עוד כמה דברי אגד כאן צריכים לדעת שהאמרה הבאה שאנחנו עכשיו הולכים ללמוד, כתוב בראשונים, הריטווה ועוד, שזה סוד גדול, זה ממש לא כפשוטו, אבל אנחנו נקרא, כמו, ש... כמו שמובן, איך שהגמרא אומרת, אבל צריכים לדעת שבאמת מרומזים כאן סודות גדולים, כמובן בכל הדברים, אבל פה בפרט. פה הראשונים מדגישים את זה. רבי שמעון בן פזי רמי, ויסטירה, כתיב מצד אחד ויאס אלוקים את שני המאורות הגדולים, זאת אומרת שגם השמש וגם הירח, שניהם באותו גודל, שניהם גדולים. וכתיב את המאור הגדול, השמש הוא מאור גדול, ואת המאור הקטן, הירח הוא מאור קטן. מה קורה פה? הם נבראו שו, שווים, או שאחד גדול ואחד קטן? אומרת לא הגמרא, הם באמת נבראו באותו גודל, אלא, אמרה הירח לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפשר לשני מלכים שישתמשו בכתר אחד? אי אפשר. אז איך אתה רוצה שגם אני וגם השמש, שנינו יהיה לנו אותו כתר? אמר לה, את צודקת. אז מה? לכי ומעטי את עצמך, את תהיי יותר קטנה, שרק השמש תהיה המלך. אמרה לפניו, ריבונו של עולם, הואיל ואמרתי לפניך דבר הגון, אמרתי דבר צודק, אמעיט את עצמי? אמר לה, לכי ומשול ביום ובלילה. את יודעת מה? בסדר, את תמשלי גם ביום וגם בלילה, הרי את הירח אפשר לראות גם בלילה, גם ביום לפעמים. את השמש לא רואים אף פעם בלילה. אמרה לי, מאי ריבותי? נו, בסדר, אז רואים אותי גם ביום. נשאר גם בתיאר רמאי נר בצהריים, מה, מה מועיל? הרי יש אור גם בלי הנר, אף אחד לא מרגיש את הנר. אמר לי, זה יודעת מה? בסדר. זיל, למנו בך ישראל ימים ושנים. הרי על ידי הירח, ברגע שנגמר החודש, איך יודעים שנגמר החודש? כי הנה, למה הירח? ברגע שהירח חוזר ונולד, מתחיל חודש חדש, לפי זה מחליטים, הנה, עכשיו התחיל חודש, עכשיו עוד חודש, אחרי זה שנה, אחרי זה מסתיים שנה. עוד שנה, לפי מה מחליטים שנגמר שנה? 12 חודשים. אז מונים ימים וש... חודשים ושנים על ידי הירח. אמרה לי, יומנמי, אי אפשר דלא מנובי תקופתא, גם בשמש, אם השמש גם כן מונים את התקופות, יש תקופת טבת, תקופת ניסן, תקופת תמוז, תקופת תשרי, הרי יש תקופות. גם, גם עם, ה, עם השמש, הרי זה מתחלק לפי הקיץ והחורף, זה לא קשור לירח. ובנוסף לזה, עוד הכתיב והיו, כתוב לשון רבים, גם השמש וגם הירח היו לאותות ולמועדים ולימים ולשנים. ואנחנו גם יודעים שלהלכה צריך תמיד שפסח יהיה בחודש האביב, שמור את חודש האביב. אז פסח חייב תמיד להיות כשהמזג אוויר הוא אביב. בין החורף לבין הקיץ. אי אפשר, אם עושים את זה לפי החודש, אז יכול להיות פעם אחת שהפסח יהיה באמצע הקיץ, פעם אחת זה יהיה באמצע החורף, לפי החשבון, לא ניכנס כרגע לכל החשבון. אז לכן תמיד צריכים שיהיה שנה מעוברת, ולפי מה קובעים, שיהיה עוד חודש אדר ב', לפי השמש. זאת אומרת, תמיד צריכים שיהיה, שחודש ניסן יהיה בתחילת הקיץ, בחודש האביב. אז אם כן, הקיץ והחורף קשור לשמש, זה לא קשור לירח. אז רואים שגם השמש, משתמשים איתה בשביל לחשב את הימים והשנים. טוב. מה אמר הקדוש ברוך הוא לירח? מה אני בכל זאת אתן לך משהו מיוחד? זיל, ליקרו צדיקי בשמך. את הצדיקים אני אקרא בשמך. עד, הרי המאור הקטן, גם הצדיקים יקראו להם קטן. יעקב הקטן, שמואל הקטן, דוד הקטן. בכל זאת, חז ידלוקא מיעת ודעתה. אורי עולם ראה, יתברך שמו, ראה שהירח לא אה, מתיישב דעתו. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו כפרה עליי שמעת יתתה את הירח. עכשיו אני רוצה שיביאו עליי כפרה, שמעט היא את הירח. הקדוש ברוך הוא צריך כפרה. הריטווה אומר דבר, יש הרבה פירושים. הריטווה אומר פירוש מאוד מעניין, לפי איך שמבינים מדבריו, שכפרה זה מלשון החפרה פניו במנחה. תביאו בשבילי ריצוי שאני אוכל לרצות את הירח. שאני אוכל... עוד סוג של ריצוי לרצות את הירח. הקדוש ברוך הוא קבע שראש חודש יהיה זמן של כפרת עוונות. של מחילת עוונות, זה בזכות הירח, אז זה סוג של דבר שיכול לרצה את הירח. סוג דבר מיוחד שרק לירח יש. והיינו דאמר רַבִי שִמְאֶם בן לקיש מה נשתנה שעיר של מוספים של ראש חודש, שנאמר בו להשם. למה כתוב להשם? צריך להביא קורבן בשביל הבן אדם, לא בשביל השם. השם צריך שיביאו בשבילו קורבנות? לא, אמר הקדוש ברוך הוא שעיר זה יהיה כפרה. עליי, על שמאטתי את הירח. זאת אומרת, שעם זה אני מרצה את הירח. עוד אה, פסוקים שצריך לסדר אות, להסביר אותם. רב אסי רמי, כתיב ותוצא הארץ דשא. באיזה יום זה היה? בתלת, בשבתה, ביום השלישי של בריאת העולם. בסדר? וכתיב, ביום שישי. וכל שיאי חסדה טרם יהיה בארץ. רגע, וזה במעלה שבתה, עדיין לא יצאו העצים, איך זה יכול להיות? הרי כתוב ביום השלישי כבר. ותוצא הארץ דשא. כשה... אז איך עדיין לא יצא הדשא ביום שישי? מלמד שיצאו דשאים. זאת אומרת, בצבצו דשאים, התחילו לצמוח באמת ביום השלישי. אבל זהו, נעצרו. למה הם נעצרו? ועמדו על פתח קרקע, חיכו שירד גשם. אין גשם, אין דשא. עד שבא האדם הראשון הוא ביקש עליהם רחמים. שירד גשם. וירדו גשמים וצמחו. מה זה בא ללמדך? שהקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של הצדיקים. חכה שהם יתפללו, ואז הוא ישפיע עליהם את השפע הגדול. רב נחמא בר פפא, אב יעלי ההיא גינתה. הייתה לו גינה. שדה ביה בזר... בזרני. הוא שם שם זרעים, הוא רוצה שזה יצמח. ולא צמח. ברח מיה את המטרה וצמח. הוא התפלל, ואז הגיע גשם וצמחו לו משהו זרע. אמר היינו דרב אסי, זה מה שבדיוק אמר רב הקדוש ברוך הוא חיכה אתפלל. אמר רב חנן בר רבה, בבהמות שאסורות, אחד מהסימנים זה, כתוב שהשסועה. אבל בנוסף לזה שזה סוג של סימן כשרות, בנוסף לזה גם היא בריאה בפני עצמה. יש סוג בריאה שהיא נוצרה שסועה. מה? ש... שיש לה שני גבים ושני שדראות, יש לה שני חוטי שדרה ולכן זה נחשב שיש לה שני גבים, יש לה שתי גב, גב. מאוד מעניין, המלבים אומר ש... שזה הכוונה, אותו... אותה בריאה זה מין סוג חזיר שמצוי באמריקה הדרומית. יש לו באמת שתי שדראות. איך באמת? יודעים את כל הדברים, אמריקה הדרומית, עדיין לא גילו את אמריקה בכלל באותו זמן, מה? איך ידעו דבר כזה? וכי משה רבנו קניגי היה? הוא היה צייד חיות? משה רבנו, או בליסטרי היה? הוא היה יורה בקשת לצוד חיות. איפה? איפה היה לו זמן לכל הדברים האלה? אנשים, קבוצות ענקיות של אנשים חוקרים שנים על גבי שנים, מתעדים בספרים ולא מצליחים להגיע להכל. איך הוא ידע את כל הדברים הקטנים האלה בצורה כל כך מדויקת? אומרת הגמרא מכאן, שמשה רבנו כן היה בקיא בבעלי חיים, תשובה מוחצת לאומר אין תורה מן השמיים. מה <laughs> זאת אומרת אין תורה מן השמיים? איך אין תורה מן השמיים? אתה יכול למצוא היום דג אחד שאין עליו את הסימנים שחז"ל אמרו, אם יש לו סנפיר, קסקסת וכולי, אתה יכול למצוא את אותה בריות. זה סך הכל דוגמה קטנה, ראינו בשיעור הקודם גם דוגמאות של דברים שהתורה כל כך מדייקת. זה החיה היחידה שכך וכך, אין עוד חיה כזאת בכל העולם. איך אפשר דברים כאלה להגיד? רק אם התורה מן השמיים אפשר להגיד דברים כאלה, כי גם עוד אלפי שנים, כשהמדע ימשיך לחקור ולדרוש את כל סוגי הבעלי חיים שקיימים בטבע, רק אז הוא, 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 הוא מגיע לעוד ועוד דברים. אבל בינתיים, עד היום עדיין לא הצליחו למצוא בעל חיים אחד. שקיים, שהתורה אומרת שהוא לא קיים. אז איך תורה היא מן השמיים? אמר לרב רב חיסדל רב תחליפה בר אבינה. זיל כתוב, אתה כותב כאלה מין מילים בלשון צחות, לך תכתוב שמשה היה קניגי ובליסטרי. באגדתיך, בספר שלך, זה מילים יפות, לשון צח, תכתוב את זה, אבל גם כן הוא פרשה, תפרש מה הכוונה, שאנשים ידעו. צייד ורובה קשת. הפסוק אומר בספר יהושע, חמשת סרני פלישתים. חמשת. איזה חמשת? מיד הפסוק אומר, העזתי, והאשדודי, האשקלוני, והגיתי, הגיתי והעקרוני, איזה חמישה? והאבים. איזה שישי כבר. אמר חמישה וחשיב שיטה. הוא מחשב שש. אמר רבי יוחנן, ארון שלהן חמישה. החשובים הם רק חמישה, בגלל שהעבים הם לא, חשו... לא היו מהחשובים שלהם. אמר לרב חיסדא לרב תחליפה בר אבינה, כתוב ארונקי באגדתיך ופרשה. ארונקי זה חשובים, תכתוב את זה, שזה לשון צח, יפה, תכתוב ותפרש מה הכוונה. בכל אופן, זה שאנחנו אומרים שהאבים, הם היו גם כן מפלישתים, רק הם לא היו חשובים, אבל הם היו חלק מפלישתים, ופליגה דרב. דאמר רב, אבים מתימן באו. הם מתימן הבן של אליפז, הבן של עשו. הם לא קשורים בכלל לפלישתים. תניא אחי, אבים מתימן באו. ולמה נקרא שמם אבים? למה? כי כשהם עקרו ממקומם והם הלכו לפלישתים, כל הערים שלהם חרבו לגמרי. שעיוותו את מקומם. עשו אותם מעוותים את המקומות שלהם כשהם עזבו אותם. דבר אחר, אבים, שייבו לאלוהות הרבה. הם באו לפלישתים כי שם היה הרבה אלוהים אחרים. הם רצו את כל העבודה הזרה הזאת. דבר אחר רבים, בלשון אבית, בעלה, שכל הרואה אותם אוחזתו אבית, מקבל פחד. מה, למה שיקבל פחד? אמר רבי יוסף, והיד לאו שיצרי דרי שיני לכל חד וחד. 16 שור, שורות שיניים יש לכל אחד מהם. מאוד מעניין שהמהר"ל אומר שגם הם אוכלי אדם. אז בכלל, הם ממש מפחידים. אנשים מפחידים. לכן קראו להם אבים. אמר רבי שמעון בן לקיש, הרבה מקראות, שנראים שהם ראויים לשרוף, שראוי לשרוף את הפסוקים האלה. מה זאת אומרת לשרוף? חס וחלילה. הספר ניצוצי אור מסביר שהרי בשבת, אם חלילה וחס יש דליקה על שונאיהם של ישראל, אז מותר להציל ספר תורה מפני הדליקה. אבל יש פסוקים מסוימים שהם נראים כאילו שהם לא כל כך חשובים, שצריכים להציל אותם ולחלל עליהם שבת, להציל אותם מפני הדליקה. למה? כי זה נראה כאילו שהם לא, לא... הם לא מחדשים לכאורה שום דבר. אבל מה? האמת היא שהם בטח מחדשים, שום דבר לא כתוב בתורה סתם. והן, הן גופי תורה. למשל, אשה רבנו אומר לעם ישראל, והעבים היושבים בחצרים עד עזה, אז דע לך שאותם אבים, הכפתורים היוצאים מכפתור, העם הזה שהם יצאו מכפתור, שהם נקראים כפתורים, הם השמידום את האבים וישבו תחתם, הם ישבו במקומם בארץ פלישתים. מה זה בא לחדש לנו? מה אכפת לו? לנו? כפתורים כבשו את האהבים? מהי נפקא לן מינא? אלא, מדעש ביי, אבי מלך, שהוא היה מלך פלישתים הרי, האהבים, לפי אחת מהדעות, הם גם כן מפלישתים. אבי מלך השביע לאברהם, אם תשקור לי ולניני ולנכדי, שאתה לא תעשה להם שום רע. לפלישתים אתה לא תעשה שום רע. עכשיו, אמר הקדוש ברוך הוא, הרי עדיין הם הנכדים של מלך פלישתים, אבימלך, אז אנחנו לא יכולים עכשיו לכבוש אותם, אז מה עושים? אמר הקדוש ברוך הוא, יש פה פתרון. לייטו כפתורים, ליפקו מעבים, דהיינו פלישתים. יבוא הכפתור, העם שנקרא כפתורים, יכבשו את השטח מיד העבים שהם בעצם אחד מהעמים של פלישתים, ואז השטח הזה כבר לא שייך לפלישתים, אלא הוא שייך לכפתורים, ואז אפשר לכבוש על ידי עם ישראל את השטח מיד הכפתורים. למשל, אברהם אבינו לא נשבע למלך הכפתורים איזה משהו. ואז לייטו לי... ולייטו ולי... ישראל, ליפקו מכפתורים. אחרי זה באמת עם ישראל יוכלו לכבוש מכפתורים את השטח. כיוצר בדבר אתה אומר, יש פסוק גם כן שנראה שאין לו משמעות. כחשבון עיר סיחון מלך האמורי היא, זאת אומרת שחשבון, מי המלך של חשבון? סיחון מלך האמורי. אז זה שייך לאמוריים. והוא... דע לך שהוא נלחם במלך מואב הראשון, הפסוק ממשיך שם, ויקח את ארצו מידו עד ארנון, הוא וגומר. מה, מה אכפת לי? מה, מאיפה, עם, עם סיחון לקח את הארץ מיד מלך מואב, וכבש את הארץ של מואב, גם כאן. אלא, דאמר להו הקדוש ברוך הוא לישראל, אל תצר את מואב, אסור לך לעשות מצור על מואב. אמר הקדוש ברוך הוא, נו, אבל איך יכבשו את המקום הזה, את אה, חשבון? הקדוש ברוך הוא היה לו בזה חשבון. לייטי סיחון, שהוא בכלל מלך האמורים, עם האמורים אין לנו שום עניין, לי, ליפוק ממואב, הוא יכבוש את חשבון מהמואבים, ולייטו ישראל וליפקו מסיחון. עכשיו עם ישראל יוכלו לקחת ולכבוש מסיחון את השטח. והיינו מה רב פאפא, עמון ומואב תיארו בסיחון. עכשיו פאפא אומר שהעמון ומואב, השטח שלהם נהיה טהור, דהיינו היה אפשר לכבוש אותו על ידי סיחון, שסיחון עכשיו הוא מלך האמורי, הוא כבש מהעמון ומואב את השטח שלהם. עכשיו אנחנו יכולים לכבוש את, ו... את, את, את השטח של סיחון בכלל, זה לא השטח של עמון ומואב. לנו אסור לכבוש את עמון ומואב, וברגע שזה כבר לא שייך אליהם, אנחנו כן יכולים לכבוש את השטח הזה. הפסוק אומר גם, צידונין יקראו לחרמון סיריון. להר החרמון הם קראו לו סיריון, הצידונים. ובנוסף, היה עוד עם, והאמורי יקראו לו סניר. מה הפסוק הזה בא ללמד אותנו? תנא, סניר וסיריון מערי ארץ ישראל. אז למה קראו ככה להר החרמון, למה קראו לו סניר וסיריון? מלמד שכל אחד ואחד מאומות העולם הלך ובנה לו על הר החרמון, כל אלה שהיה להם גבול על הר החרמון, הלכו ובנו שם כרך גדול לעצמו, עיר גדולה על הר החרמון. חר... והעלה לו על שם הרי ארץ ישראל, הוא קרא לו שם על שם אחד מהערים של ארץ ישראל. זה קרא שניר, זה קרא אה, סיריון. ללמדך שאפילו ערי ארץ ישראל, אפילו הערים הגבוהים, המושלגים של ארץ ישראל, שלא רגילים לעשות מקום יישוב במקום של שלג. בכל זאת, הם כל כך חביבים על אומות העולם, שהם מוכנים לבנות ערים גדולים, ערים גדולות על הר חרמון, בגלל שזה המקום שיש להם עדיין מארץ ישראל, וארץ ישראל מאוד חביבה להם. ולא רק זה, אלא הם נתנו עוד שמות של ארץ ישראל למקום הזה. כיוצא כי בו, יוסף הצדיק כתוב עליו ואת העם. כל המצרים, העביר אותו לערים, יקצה ארץ מצרים ומת קצה, הוא עשה שם סלט שלם, סלט ערבי, העביר את האלה שהיו גרים בעיר הזאת, העביר אותם לפה, אלה שגרים פה, העביר אותם לשם. כל... לא היה מצרי אחד שנשאר לגור באותו מקום שהוא היה גר בו קודם. מה, מה נפקא מינה? מה אכפת לי? מה יוסף את כל המדיניות שהייתה לו שם במצרים? מה זה... נותן לנו. אומרת הגמרא, אלה, זה בא ללמד אותנו שהוא עשה את זה בגלל שהוא רצה לדאוג לאחים שלו. ולא לקרוא לאחיו, אחרי הרבה זמן, גלוותא, שלא יקראו להם גולים, בני גולים, שיהיו בולט, שהם הגיעו פה בתור, בתור אנשים גולים. לכן... עשה יוסף בחוכמה שהוא עשה שכל המצרים בעצם יגלו מארצם וכל אחד מהם יעבור ממקום למקום בתוך ארץ מצרים. ככה כשהאחים שלו גם כן יבואו והשכנים שלהם לא יכירו אותם, הם לא יחשבו שהם גולים באופן מיוחד כי כולם פה חדשים. ואז יהיה לה לאחים הש... שלו, לשבטים, בני השבטים, לא יהיה להם שם של גולים בני גולים. עד כאן השיעור על דף ס'.